כל אישה תקבל על עצמה לקיים בעצמה כל כבודה בת מלך פנימה. כיסוי ראש לאישה זה הזכות שלה, זה בת מלך, ביתו של הקדוש ברוך הוא. כמו שנסיכה שומרת על הצניעות שלה והכבוד שלה היא בתוך הבית, היא לא מסתובבת ברחובות, בת ישראל היא ביתו של מלך. כל כבודה בת מלך פנימה, איה שרה אשתך, הנה באוהל. צניעות, צניעות, כיסוי טוב, שמלה שמכסה כדבעי, כיסוי לשיער. הצניעות תביא ברכה לילדים. אישה צנועה זוכה לילדים צדיקים. כתוב, שאלו את קמחית, אישה צדקת שזכתה שהילדים שלה כולם היו צדיקים, אמרו לה, במה זכית? אמרה להם, שלא ראו קורות ביתי שערות ראשי. אני זוכר את סבתי עליה שלום במרקש, כשהייתה מכסה את הראש, הייתה, אני בתור ילד קטן, הייתה עושה אוהל על ראשה, אוהל, כזה כיסוי גדול, ובתוך זה מכסה את ראשה, את כיסוי ראשה. ולא הבנתי מה זה האוהל הזה, חשבתי זה משחק. שאלתי את אמא, מה סבתא עושה? אמרתי לי, מה סבתא עושה? היא מחליפה את הכיסוי ראש. אז מה זה האוהל הזה? זה האוהל. צניעות. צניעות. מאיפה זה נמצא היום? איפה זה נמצא היום? איפה הצניעות של אבותינו ואמותינו הקדושות? זה הכבוד של בת ישראל. הצנועה, התחסודה. זה היופי המיוחד, בת מלך, לקבל קבלה של צניעות. קשה, קשה מאוד. נו, מה לעשות? לא כל דבר שהוא קל עושים, דבר שהוא קשה לא עושים. אם זו האמת, עד הסוף. כיסוי ראש, ובאהבה, ושמחה, ולהרגיש שאני את השכינה על ראשי. לדעת שהקדוש ברוך הוא שמח ברגע שתחליטי, בת ישראל, שאת מקבלת את עצמך עכשיו כיסוי ראש, הקדוש ברוך הוא שמח. הוא שמח מאוד. ואת עושה קידוש השם. את עושה קידוש השם. אז לא נסתכל עכשיו מה יגידו, מה לא יגידו, מה יאמרו, מה לא יאמרו, ולמה ואיך זה ואיך זה. זה היופי האמיתי של בת ישראל. זה הצניעות שלה. התכלית של החיים שלנו זה שהקדוש ברוך הוא ישמח בנו. ואם הקדוש ברוך הוא ישמח בי, שאני זוכה להיות צדיקה ולהיות יראת שמיים, אז איזה שאלה בכלל? זה השמחה של הקדוש ברוך הוא.